זה שאני פה בבית ספר אלון זה כבר משהו מיוחד, הבן שלי זה אלון. אז תהיה הרצאה מאוד מיוחדת, זה לדבר בפני ילדים, לא יוצא לדבר בפני ילדים. אני בדרך כלל מדבר בפני מבוגרים או יותר מתבגרים. זה בעצם הגיל שמכאן, זה הבסיס להתחיל הכל. כל דבר שהם ירצו לעשות בחיים, להצליח, זה מכאן מתחילים, ככה גם אני התחלתי. רוצה להזמין את מר אנדי רם, בבקשה. נולדתי באורוגוואי. בגיל 5 עליתי לישראל, לירושלים. הייתי בתור ילד קטן, אבא שלי היה שחקן עבר בבית"ר ירושלים, הוא היה שחקן כדורגל. והוא נפצע. הוא לא רצה שהבן שלו, שאני, יהיה שחקן כדורגל. הוא רצה שתהיה רשת שתפריד ביני לבין היריב, שאף אחד לא יגע בי. ככה הגעתי לשחק טניס. מגיל צעיר הייתי ספורטאי מאוד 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 נחוש. כשעליתי לישראל, עולה חדש מאורוגוואי, הילדים צחקו עליי. הם שואלים אותי, איך קוראים לך? הייתי אומר להם, אנדי רם, שארתי קרטיב עם הרשת החזקה הזאת. וככה גדלתי להיות אחד הטניסאים הטובים בקבוצה שלי. בגיל 8 כבר הייתי אחד הטובים בקבוצה שלי, בגיל 10 הייתי כבר הכי טוב בקבוצה, בגיל 12 כבר הייתי אחד הטובים בארץ. כשהייתי בן 7 היה לי חלום מאוד מאוד גדול. הסתכלתי על הטלוויזיה, על ווימבלדון, אתם יודעים מה זה ווימבלדון? ווימבלדון זה אליפות העולם בטניס, התחרות הכי חשובה בעולם, זה בית המקדש של הטניס. וראיתי במסך את הכוכבים הכי גדולים של אותה תקופה, קראו להם בוריס בקר וסטפן אדברג, בטח המבוגרים פה יותר מכירים. והסתכלתי עליהם בטלוויזיה ואמרתי לעצמי, הלוואי גם אני יום אחד אזכה להשתתף בווימבלדון. באותה תקופה, אבא שלי לקח אותי גם לאצטדיון ברמת השרון, איפה שהמרכז טניס הכי גדול בארץ, ויש שם אצטדיון גדול של 5,000 מקומות. הוא לקח אותי לראות משחק של גביע דייוויס. גביע דייוויס זה נבחרת ישראל בטניס, זה כמו המונדיאל של הטניס. הוא לקח אותי לראות משחק, ואני רואה את השחקנים, את הכוכבים הכי גדולים של אותה תקופה, עמוס מנזו ושלמה גליקשטיין, ושחקנים מאוד מאוד גדולים עומדים על הקו, ויש את ההמנון. אני מתרגש, הוא יושב ליד אבא שלי ואני אומר לו, אבא, הלוואי גם אני יום אחד יזכה לייצג את ישראל בנבחרת. ובסוף יצא לי לזכות בווימבלדון, שאני בטוח ומאחל לכל אחד פה שכן יצליח להגשים חלק מהחלומות, וכל אחד בתחום שלו, בציור, באמנות, בכדורגל, כדורסל, בכל מה שהוא בוחר לעשות, כי הבסיס של כל הדברים האלה הוא אותו בסיס. אומרים, מה הדרך להצלחה? צריך להשקיע הרבה, נכון? אבל זה לא מספיק, כי מעבר להשקעה אנחנו צריכים להתמיד, יש את ההתמדה. אבל זה לא מספיק, ההתמדה זה מה שבסוף מביא את ההצלחה. אז אני הייתי הולך לטניס יום אחרי יום, בימים של גשם הייתי הולך לעשות כושר, ובימים שפחות היה בא לי מתאמן כל יום במרכז טניס. בגיל 14 קיבלתי החלטה מאוד מאוד משמעותית, ואמרתי להורים שלי שאני רוצה לעזוב את הבית ולעבור לפנימיה. זה היה מעבר מאוד משמעותי מבחינתי, התחלתי להתאמן כל יום, התחלתי להתאמן 6-7 שעות כל יום. בווינגייט שם פגשתי את יוני, גדלתי עם שחקנים כמו פדרר, מישהו מכיר את פדרר? אז פדרר השחקן הכי גדול בעולם, גדלנו ביחד, אנחנו חברים מאוד מאוד טובים. בגיל 21 אני ויוני מתחילים לשחק ביחד, מתחילים לזכות בתחרויות, עוד תחרות ועוד תחרות, לאט לאט אנחנו זוכים בעוד תחרות, ואנחנו מסיימים את שנת 2001, שהייתי בן 21, סיימתנו שאני 80 בעולם. 80 בעולם זה היה דירוג מעולה. ואז מתחילה שנת 2002, ואני נפצע. שנה שלמה אני פצוע ואני לא יכול לשחק יותר טניס. שנה שאני עובר המון בלבולים בראש, אני חושב לעצמי, אולי כדאי לפרוש מטניס, אולי כדאי לחזור וללמוד, אני כבר לא יכול לשחק, אני נפצעתי ועשיתי ניתוח בברך וניתוח בגב. באותה שנה, שאני חושב אם לפרוש או לא, אמרתי, אני חייב להמשיך לנסות, אני חייב לתת לעצמי צ'אנס. עשיתי את הניתוחים האלה, השקעתי כל כך הרבה שנים מהקריירה שלי, מהחיים שלי. אחד הדברים הנוספים שאני אומר לכם זה השקעה, התמדה ואמונה, להאמין שאנחנו טובים. כשאתה מאמין במשהו שאתה טוב, אתה כנראה תצליח בו. אז ככה אני מאמין שאני טוב, אני מתחיל את שנת 2003, אני בן 23 עם 0 נקודות ו-0 דירוג, מתחיל מ-0 לבנות את כל הקריירה שלי מההתחלה, עד שאני מגיע לאמצע השנה, למוקדמות של ווימבלדון ביחידים. אני משחק מוקדמות של ווימבלדון ביחידים, ואני מפסיד בסיבוב השני במוקדמות. אני יוצר שנייה את הסיפור ולוקח אתכם ליוני. יוני באותה שנה שאני נפצעתי ולא שחקתי שנה טניס, הוא מחפש כל מיני זוגות לשחק איתם, כל מיני שחקנים, הוא לא מוצא אף אחד ברמה שלו, הוא מתדרדר בדירוג, יוצא מהמאייה הראשונה, באמצע השנה של 2003, כשאני הייתי שם בווימבלדון, הוא מחליט לפרוש מטניס, הוא רצה להפסיק לשחק טניס. הוא ביקש עבודה מהמאמן שלנו, הוא אמר לו, תן לי עבודה, אני רוצה להתחיל לאמן טניס, אני רוצה לפרוש. המאמן אמר לו, יוני, בשום פנים ואופן, אתה לא תפרוש, אתה טוב, תיתן לעצמך עוד צ'אנס אחד בסבב, תן לעצמך עוד צ'אנס אחד. אל תוותר, אתה מספיק טוב כדי להצליח ברמות הכי גבוהות בעולם. יוני לא מוותר, יוצא לסבב תחרויות בחוץ לארץ, באנגליה, מפסיד בתחרות בנוטינגהאם.
ומתחבק עם שחקנים שהוא פורש מטניס. בשנייה שהוא מתחבק עם שחקנים שהוא פורש מטניס, אני שולח לו הודעה. אחי, בא לך לבוא לשחק איתי זוגות מוקדמות בווימבלדון? הוא אומר לי, אנדי, פרשתי מטניס, אין לי כסף לרכבת, הראש שלי לא פה, אני חוזר לישראל. אני אומר לו, יוני, בבקשה, תן לנו את הצ'אנס הזה, שחקנו טוב ב-2001, אנחנו יכולים להצליח, תבוא בבקשה, במילא בדרך לישראל, אתה צריך לעבור דרך לונדון, שעתיים רכבת. להורים פה אני אומר שהמזל שלנו, ששחקנו בלונדון שהרכבות עובדות, פה בארץ עם השביתת רכבות לא היה אנדי יוני. בכל אופן, יוני תופס רכבת, אנחנו מתחילים את המוקדמות של ווימבלדון, הראש מאוד מפוזר, אנחנו לא יודעים מה לעשות, כן, יוני רוצה לשחק, לא רוצה, פורש, לא פורש, מנצחים סיבוב אחד במוקדמות. אנחנו מנצחים עוד סיבוב אחד במוקדמות, ואנחנו נכנסים להגרלה הראשית של ווימבלדון. כל השחקנים הכי טובים בעולם, פדרר ונדל, כולם עומדים בחדר הלבשה לידינו, עומדים, כל השחקנים, החלום שלי בתור ילד היה להיכנס לווימבלדון, פתאום אנחנו נכנסים לווימבלדון, מתחילים את התחרות בווימבלדון אחרי שעברנו מוקדמות, ואנחנו משחקים בסיבוב הראשון נגד זוג שהרבה יותר טוב מאיתנו. כולם בטוחים שהולכים לנצח אותנו על הנייר, אין לנו סיכוי לנצח אותם, ואנחנו מנצחים סיבוב ראשון בווימבלדון. ואנחנו עכשיו בסיבוב השני בווימבלדון. אנחנו סיבוב שני בווימבלדון, כמובן שאחרי שאתה מנצח סיבוב, השחקנים היותר טובים נמצאים בחדר הלבשה. סיבוב שני של ווימבלדון, אנחנו משחקים נגד מדורגים 12 בעולם, שהם בכלל רמה אחרת מאיתנו, וכולם בטוחים שאנחנו מפסידים, וגם אותם אנחנו מנצחים. בשמינית גמר ווימבלדון. שמינית גמר ווימבלדון, זה היה הישג, אליפות העולם, זה ההישג הכי גדול שישראלים הגיעו אליו. אז בווימבלדון אנחנו בשמינית גמר ווימבלדון, בשמינית גמר ווימבלדון אנחנו משחקים נגד זוג מספר 6 בעולם. ונגד 6 בעולם, זה בטוח שאנחנו הולכים להפסיד, כולם בטוחים, זהו, הגיעו לשמינית גמר, הם יפסידו, אבל אני ויוני מאמינים שאנחנו יכולים לנצח, ואנחנו מנצחים את הזוג שישי בעולם, ואנחנו מגיעים לרבע גמר ווימבלדון. רבע גמר ווימבלדון, התחרות הכי חשובה בעולם. אנחנו הגענו לשמונה האחרונים בתחרות. אנחנו נמצאים בחדר הלבשה, אני, יוני ועוד 4 שחקנים. אין אף אחד כבר בתחרות, כולם הפסידו, חוזרים למדינות שלהם. אווירה, חלום, התחילו להתקשר אלינו כולם מהמדינה, פתאום התחילו להתקשר אלינו עוזרי שרים, התחילו להתקשר אלינו, אנדי רם יוני ארליך, כל מיני כתבים התחילו להתקשר אלינו, כל הצפון, כל הדרום, הישג הכי גדול שהגיעו ישראלים בווימבלדון, רבע גמר. ברבע גמר, שחקנו נגד זוג שני בעולם, וגם אותם ניצחנו. היינו בחצי גמר ווימבלדון, חצי גמר, בית המקדש של הטניס, אנחנו חוזרים לחדר הלבשה אחרי שניצחנו את המשחק, אנחנו עומדים, אני, יוני ופדרר, אין אף אחד לידינו. אווירה מטורפת בווימבלדון, עכשיו זה לא כל הצפון, כל הדרום, זה ויינט וחדשות 2 וערוצים וערוץ 10 וערוץ... וזה לא עוזר שרים, השרים עצמם מתקשרים אלינו פתאום. וכולם, ונהיה פה שיגעון בישראל, כולם מדברים עלינו, אנדי רם ויוני ארליך, מאיפה הם הגיעו בכלל? מי זה הזוג הזה? מאיפה הם באו? מה עכשיו קשור? הם בכלל רצו לפרוש, הם לא... ואנחנו מגיעים לחצי גמר. בחצי גמר הפסדנו לזוג מספר 1 בעולם. באותה שנה, שחקתי פעם ראשונה גם זוגות מעורבים, שחקתי מישהי זוגות בווימבלדון, והגעתי לגמר ווימבלדון. הפתעתי למרטינה נברטילובה, שהיא אגדה של טניס, מול 15,000 איש, משחק מסכם של ווימבלדון. חזרנו לארץ, מאות עיתונאים מחכים בזה תעופה. מאות עיתונאים וכתבים וכולם, אנדי רם ויוני ארליך, איזה הישג גדול, הישג היסטורי, הגיעו לווימבלדון לחצי גמר. הנשיא מזמין אותנו אליו הביתה ועושים לנו מלא טקסים. שבוע אחרי שאנחנו הולכים לבית הנשיא וכולם עושים פה טקסים בישראל, ואנדי רם ויוני ארליך, הגענו לאצטדיון ברמת השרון לשחק גביע דייוויס. גביע דייוויס, אתם זוכרים, נבחרת ישראל בטניס, מגיעים לרמת השרון, בדרך כלל באו לעודד את הנבחרת, בדרך כלל היו באים לעודד את הנבחרת 400-500 אנשים, זה מה שהיו באים לעודד את הנבחרת. לא, הטניס לא מעניין כל כך הזוגות. באותו יום שחזרנו מווימבלדון, 5,000 איש, האצטדיון היה מפוצץ, מפוצץ, אי אפשר להכניס סיכה אחת לאצטדיון, כולם רצו לראות את אנדי רם ויוני ארליך, מה זה, מי הם, איפה הם הגיעו לחצי גמר ווימבלדון. מתחיל המשחק, נקודה ראשונה של המשחק, אני מגיש ליריבים את הכדור, הם מחטיאים ברשת, וכל 5,000 איש ביחד, כולם ביחד, צועקים, אנדי יוני, זה היום שאיבד את השם משפחה שלי ושמו לי את יוני ליד השם. ככה נוצר אנדי יוני. ביום הזה ברמת שרון, ושם קיבלתי החלטה שאני עכשיו טוב בזוגות, אנחנו ממש ממש טובים בזוגות, הגענו לחצי גמר, אליפות העולם, בית המקדש של הטניס, בוא ניקח את הזוגות, משהו שאנחנו טובים בו, ובוא נתמקצע בו. אני מאוד מאמין שאנחנו טובים במשהו, אנחנו צריכים ללכת איתו כל הדרך, ולעשות אותו, ולהתרכז, ולהתמקצע בו, וזה מה שעשינו. ובזוגות יצא לי לנצח את השחקנים הכי טובים בעולם בזוגות. יצא לי לנצח את ג'וקוביץ', מי שמכיר מישהו, את רפאל נדל, מישהו מכיר את נדל, את פדר ניצחתי בזוגות. יצא לי לנצח את כל השחקנים הכי טובים בעולם, בגלל שבחרתי את הזוגות בתור משהו, בתור מקצוע, עזבנו את היחידים שנייה בצד. כאן טניס מקצוען, משחק מהראשון לינואר, עד אמצע נובמבר, 11.5 חודשים של השנה, אנחנו משחקים ומתאמנים כל יום, כל היום אני סביב הטניס. באמת מגיע לו.
הוא עבד קשה מאוד בשביל זה. איזה חמודים. אנדי, תודה רבה. איזה חמודים, תודה. על ההרצאה, כפי שאמרתי, מעוררת השראה, כי באמת לראות ממקום שכולנו התחלנו בו, אולם הספורט החדש שלנו. כפי שאתה רואה, אנחנו מאוד גאים, אתם יכולים לראות הורים יקרים. כל הילדים של בית הספר אלון גאה מאוד בהישגי הספורט שלהם, בשחמט, בכדורגל, בטניס, מדהים. באתלטיקה קלה ובכל תחום. כל ההישגים של הילדים שלנו נמצאים כאן, ואנחנו באמת מאוד גאים על ההתפתחות והמקצועיות שלכם, ותמשיכו לעסוק בספורט, אתם רואים לאן אפשר להגיע.